כמעט עלה איזה כלב זבלוק לו ברחוב אז לקחה אותו הביתה שיהיה לה משהו לעשות ואולי תרגיש קלוב אחרי כל מה שהיה לה אולי עכשיו כשהיא איתו והם ישאלו לנצח אבל יודעת שהוא לא יחכה הוא יעזוב מחר תמיד אותו דבר ככה זה מה שיש בה תמיד אותו דבר ככה זה מה שיש בה ככה זה מה שיש בה תמיד אותו דבר זה מה שיש לה כן ג'קי כמעט שלא נרדמת היא אומרת את הסמים הם לקחו לי את הכוח בגיל שלה בגיל 20 היא מלאה סמים ונדפק לה כבר המוח אבל זה עושה לה טוב כן כן אז מה כבר רע בקצת לברוח? מה? אולי גם תרביץ לו כמו שעשו לה כדי שילמד מתי לשתוק ומתי לצוח ככה זה מה שיש בה תמיד אותו דבר ככה זה מה שיש לה ככה זה מה שיש לה תמיד אותו דבר זה מה שיש בה